שלום, מדבר דוד. אני מתעסק בהתקנת דשא סינתטי. באתי להראות לכם שלושה סוגים עיקריים של דשא סינתטי. הדשא הראשון, לא משנה השם, אני פשוט, הגובה שלו הוא ב-25 מילימטר, הצפיפות שלו היא נמוכה מאוד. כלומר, זה דשא שאנשים לא אוהבים לשים אותו. הסוג השני של הדשא הסינתטי, שהוא מצוין, קוראים לו טופ 40. הגובה שלו זה 40 מילימטר, הצפיפות שלו היא 18,900, יש לו בין 4 ל-5 גוונים בתוך הדשא, הוא ממש רך, נעים לדריכה, והאחריות שלו היא ל-8 שנים. הסוג השלישי של הדשא הסינתטי, שהוא קצת פחות טוב מהדשא השני, קוראים לו נפוליאון, הצפיפות שלו היא 18,900, הוא לא כל כך רך, וגם לא כל כך כיפי לדרוך עליו, אבל עדיין הוא דשא סינתטי באיכות מעולה, שקוראים לו נפוליאון, והאחריות שלו היא ל-5 שנים. בקיצור, שלושת הדשאים מצוינים. השאלה היא מה אתם רוצים. אתם רוצים פשוט איכות ברמה גבוהה מאוד, תלכו על הטופ 40, 8 שנים אחריות, יש לכם שקט להרבה זמן. לעומת זאת, הדשא הפשוט יותר, נכון הוא יותר זול, אבל תוך שנה או שנתיים הוא כבר נשחק. אז יש לכם שתי אפשרויות לדעתי, זה או הנפוליאון, או הטופ 40. המחירים, ההבדלים במחירים זה או 180 שקל למטר, כולל עבודה, או 150 שקל כולל עבודה. הדשא הפחות טוב זה 120 ש"ח למטר, אבל לא ממליץ עליו.